אצלנו, כמו אצלכם, מדברים רק על חמסין. ולמי שכבר התעטש, אני ממליץ להאזין למה שמוכר לנו, Smoke on the Water של Deep Purple, ולפתוח בקבוק של מה שהוכר. קיבלתי היום באימייל. אל תשאלו מי הפלקוביץ הזה. ותפסיקו לצחוק. אין לי מושג. יכול להיות שזה בדיחה של מישהו. רק ש... אוקיי, לא אמשוך, תראו. אבא נתן לי קו הזה. שם הם יכולים להחזיק זה עוד כמה שעות. הוא אמר כדי שאני אזהיר. לא רציתי. אני לא רציתי. היינו מתעסקים בננו. מניח שאצלכם בעבר כבר יודעים מה זה ננו. נו, הקטנים האלה, הרובוטים, ואנחנו, עם חבר'ה, עשינו. אנחנו לא ידענו איפה. לבדיחה, אם אתה רוצה, צריך להשתמש בז'אנר קלאסי, אתה מבין? כן. סרטי פחד, הבנת? ברור. עכשיו תקשיב לי, מה צריכים לעשות אובייקט עם Z בפני שתילה? ראשון, הם צריכים למסר דרך פגיעות מכניות על האור או דרך אוויר. שני, בהתחלה הם צריכים להרוג חיה ואחר כך להפעיל את הגוף. זה מאוד פשוט, אה? כן. צריפה של דתו של השירים. צריפה, עצבי ראייה, ההפעלה, כאילו של שכל וכדומה. שלישי, תוכנית לזומבי זה כמו 2+2. היית אובייקט חי, תשיג ותהרוג. נוסף על כך, הם חייבים להיות כבדי תנועה, כמו בסרט, אתה מבין? ואחרון, מקור אנרגיה לזומבי. שיט, מה זה היה? טוב ששמתי מנעול בשבוע שעבר. מנעול, איזה שטות. ועוד הם סיפרו. ראיתי כבר, אני אשלח את הלינק עכשיו לגבי איזשהו פילטרים שלא עבדו ו... ראיתי על בראש איתו שום ואחריו השתלקו אבשים והוא צרק וזקן והילדים האלה מטומטמים חתיכות ונקו אותו עם מקל וכשילד אחד לקח אותו, נשך אותו וילד זרק אותו לסיכים. שומעים, רוני? מסתכלים? כן? כל עוד שלא יתפרק עד כדי כך שזה יכול להפסיק פעולתו או לשרוף. לא חשבנו שבפעילותים האלה תיזהרו מכל, כל, כל שריטה על הגוף. אצלנו ברצליה, DM, התעסק בבעיות השגחה בזמנים. אבא שלי עובד עליהם. זה כמו מכונת זמן, רק הם היו שולחים עליכם, למאה ה-21. ננו, המשגיחים, בתוך אובך, כבר 5 שנים, בשביל מדע, בשביל היסטוריה. ננו, המשגיחה.
זה... אני לא יודע באיזה יום בדיוק. אובייקטים Z שלנו יפיעו אצלכם איפשהו בתחילת 121. רשת גלובלי. אובייקטים שלנו הגיעו בתוך הופכים האלה, פילטרים. אנחנו לא בכוונה. באמת, אנחנו לא יודעים איך זה קרה. ידעו שהכניסה אחרי הצהריים ולק... כן, כן, זה שומעים אותי? הוא אמר, לא בא לי, כן.